כן, ועכשיו נגיע לסדרה באמת צמודה, באמת, של מילווקי נגד שיקאגו. אתה ראית משחקים? היום ראיתי את אחד. ראית? היום ראיתי. זה ממש מפליא אותי ששיקאגו הצליחו לנצח משחק. זה לא מפליא אותי בכלל. באמת? כן. כי מה שאני ראיתי, אני ראיתי את שיקאגו שלפני הפלייאוף, והם היו רעים, ורעים זה מילה נחמדה. כן. עכשיו אתה חייב לחשוב, קודם כל, מה המיקוד של שיקאגו, לאן הם הולכים, מה האסטרטגיית משחק שלהם. אז יש להם שתי anchors, מה שנקרא, בדרך כלל, שזה DeRozan, שהכלייה שלו מחצי מרחק מדהימה, מדהימה. ולא לוין, לא לוין. מה, ווצ'ביץ'? ווצ'ביץ'. לוין מנצל הזדמנויות בצורה נפלאה, אני חייב להגיד. והוא גם יוזם בעצמו. אתה אומר שבוצ'ביץ' הוא הברומטר, הוא ה... אבל הם שחקים, שאתה בונה, אני חושב שמילווקי בנו אסטרטגיה, הם חשבו על ווצ'ביץ' פחות מאשר על לוין. ואתה אומר שלוין הוא כאילו סקורר גדול של קבוצות קטנות, או כמו שאמרת, מנצל הזדמנויות. כן, והוא עושה את זה, הוא עשה את זה היום בצורה נפלאה, הוא הכניס שלשות, קלה הרבה נקודות, היה מעולה. אבל דרוזן ו... דרוזן נגיד, הוא הכניס לך, הוא פשוט, מה שהוא עשה דרוזן, הוא פשוט קופץ בחצי מרחק מעל היריב, מעל השומר שלו. הוא יכול להגיד לך משהו לגבי שיקאגו? וזה יפה מאוד, אבל העניין הוא ש... שנייה, סליחה שאני... עוד רגע. בלי קרוסו אין להם סיכוי. אוקיי, נגיע לזה עוד רגע. אבל העניין הוא שחצי מרחק, זה שיטה לא יעילה לשחק כדורסל היום. אוקיי, אז בגלל זה זה נראה קצת מהצד. אבל, כן, אבל אתה רואה את המכלול, וזה נראה טוב יחסית. זה נראה טוב. מסירות נכונות, אבל חייב עוד פעם לציין שבמשחק נפצעו לך בובי פורטיס וקריס מידלטון. אוקיי? שבובי פורטיס מביא הגנה ומביא שלשות, כן? ומידלטון גם נפצע באמצע המשחק. נפצע לקראת הסוף האמת, אבל הוא גם נפצע. ובגלל זה אני חושב שבגלל זה הם גנבו את המשחק. מה זאת אומרת גנבו את המשחק? אם זה ימשיך ככה אז הם יהיו בבעיה. זה בובי פורטיס מקבל איזה 25 דקות למשחק ומידלטון 30. בדיוק. בובי פורטיס יודע לזרוק מבחוץ, והוא מושך את הסנטר של שיקאגו החוצה. מה שמשאיר את האמצע מאוד נחמד ויפה לגריק פריק להיכנס לשם. אבל גם, כאילו, אתה רואה גם שיאניס שהוא משחק אחד על אחד עם, איך קוראים לסנטר של שיקאגו? שכחתי לרגע. ווצ'ביץ'? ווצ'ביץ', כן. ווצ'ביץ'. אתה רואה שהוא משחק איתו אחד על אחד, משחקים אחד על אחד נגד השני, אחד נגד השני, משחקו כמה פעמים במאצ'אפים ביניהם. עכשיו, ווצ'ביץ' מבחינת מסה וחוזק וכוח, הוא יותר חזק מיאניס. יותר חזק. פשוט יותר כבד. זה כמו MMA, אחי. זה לא, זה כאילו MMA, זה כמו heavyweight ו-middleweight. או heavyweight ו-light heavyweight. יש סיבה למה יש את ההפרשי משקל. הוא פשוט, אתה רואה שהוא יותר גדול וחזק ממנו. אבל יאניס יותר מתפוצץ יותר חזק ויותר אטלט. אני מבין. אוקיי? אז אתה רואה שיאניס חודר לסל אם שומר לוווצ'ביץ' בלי בעיה בכלל. חודר לסל. אבל אם משחקים אזורית זה כבר נהיה קצת בעיה, אם קצת מבלבלים את יאניס עם שומרים, או מביאים עליו דאבלטים קצת, זה נהיה בעיה. וזה ככה זה נראה, ויאניס אתה רואה איך הוא מנצל את התקפות מעבר בשביל לחדור לסל, זה די מדהים. אבל שיקאגו פשוט הגנו חזק יותר, וקרוסו עשה הרבה בעיות למילווקי, הלייקרס צריכים לאכול את עצמם שהם פיתרו עליו. הוא שחקן מדהים קרוסו. כן, וזה קטע שחקן... כי אתה שוכח גם שיש להם עוד שחקן הגנתי מעולה שלא משחק כרגע. ושמו כן, הוא לונזו בול. שהוא גם היה קלעי שלשות המוביל שלהם במהלך העונה. נכון, מפתיע. כמה שזה מוזר עם הזריקה המוזרה הזאת שלו.
הוא שינה את הזריקה. מה זה הוא שינה את הזריקה? לא ראיתי. הוא שינה את הטכניקה את זריקה. תמשיך לדבר, אני לא מסתכל. בכיף, תסתכל, הוא שינה את הטכניקה את זריקה שלו כדי לשפר את הכלייה שלו משלוש. הוא נהיה חיה, הוא נהיה חיה. המאמן כלייה שלו, אני לא יודע מי זה, וחבל שלא מדברים עליו קצת השפרשנים, אבל המאמן זריקה שלו, של שיקגו נגיד, וגם המאמן זריקות של סן אנטוניו, שנתן ללאונרד ליד משלוש. עבודה מדהימה, עבודה מדהימה, של טכניקה בסיסית, זה פשוט המרפק שלו היה בכיוון לא נכון, ופשוט סידרו את זה. כן, 42% לשלוש העונה. כן, פשוט מדהים, מדהים. כן, אני זוכר, הוא היה זורק את זה ככה. כן, יכול להיות שגם אם הוא לא היה נפצע, הם היו מוצאים את עצמם בסדרה, לא מול מווקי, יכול להיות שהם היו מוצאים את עצמם בסדרה מול פילדלפיה, או מול בוסטון, לא מול, סליחה. כן, תראה, אחי, אלה לייקרס, 30%, 33%, ניו אורלינס פליקנס, 37%, 38%, שיקגו, 42.5%. כן. זה... קבוצה שבנתה את עצמה טוב. אני חייב להסתכל על זה. לא, לא ראיתי שהוא... צריך לחכות לשנה הבאה לראות מה בדיוק יקרה איתם, כי אני חושב שכמה חבר'ה ינסו להצטרף אליהם בקבוצה שם, לפחות למלא את ה... אני לא יודע אם זה חור, אבל לפחות למלא את העמדה 4. כן. הם יכולים גם לשחק סמול בול, לשחק עם דרוזן 4 ועם לוין 3, ועם קרוסו ובול. בגארדים. אבל עדיין, זה נראה, מה שקורה שם, אני לא יודע מי תכנן את זה, אבל זה באופן מפתיע נראה טוב, וזה היה נראה מאוד טוב היום, אבל אני עדיין חושב שמילווקי בפול פאוור, שאני מקווה שהיא תתרה את זה, היא פשוט תעיף אותם. כי מילווקי, החוזק המרכזי שלה היה בהגנה, והם איבדו שניים מהמגנים הטובים שלהם, והם איבדו וגם מגן טוב עם אנרגיה. אני רואה עכשיו איך בול זורק. הוא זורק אחר לגמרי, זורק שונה, הוא כאילו במקום לזרוק, במקום להטות את יד ימין הוא מטה את יד שמאל, שזה הדרך זריקה הנכונה. נכון מאוד. במקום לעשות ככה הוא עושה ככה. כן, עבדו איתו על הזריקה שלו מאוד קשה. כן, לא חשוב שמות, פוינטר לבן סימונס. בכל מקרה. כן. בכל מקרה, כן, יפה מאוד. יפה מאוד. שיקגו משחק מעולה. ובוא נגיע... מה, רק הזה מעיף לי את השכר, אחי. anyway, אני לבינתיים ממשיך, כי אני רואה שקצת נתקעת, אז תחזור אלינו. שיקגו נגד מילווקי זה אולי אחת הסדרות הכי עם פוטנציאל להפתיע אותנו, במיוחד עכשיו שמילווקי איבדו את מידלטון ואת פורטיס. אני עובר לסדרה הבאה שאפילו עוד יותר מפתיע.